אני עובדת בעמותת קווים ומחשבות, העמותה הישראלית להפרעת קשב ופעלתנות יתר, ADHD. נעשה לכם סיבוב, שתכירו. יש לנו את המשרדים האלה הם בתרומה מחברת פליינג קארגו, אז אנחנו רוצים להגיד להם המון המון תודה. ספרי על המקום ועל עצמך. אז קוראים לי שני, ואני מומחית לנושא של הפרעת קשב ובעיות התנהגות. אני עוסקת במקצוע כבר 35 שנים, ולפני 13 שנה הפכתי להיות למנכ"לית עמותת קווים ומחשבות. אני חוגגת בר מצווה כמנכ"לית העמותה, ואתם נמצאים היום במשרדים של העמותה, שהם בעצם המשרדים שקיבלנו אותם בתרומה. לכן אנחנו יכולים לרשות לעצמנו כאלה משרדים חמודים ויפים. והמטרה היא לעשות פה המון עשייה על מנת לקדם את הידע ואת המודעות בנושא של הפרעת קשב. מה הם הכלים שאתם מספקים לנוער כדי לעזור להם להתמודד עם ההפרעה? אז אני חושבת שהכלים הם באמת השיעור ADHD, כי מה שייתן את הכלים זה הידע. ככל שיש יותר ידע בתחום ונותנים להם רעיונות לאיך להתמודד עם זה, אסטרטגיות לעבוד עם הפרעת הקשב, כך הם יודעים יותר וכך יהיה להם קל יותר להתמודד. וזה אנחנו עושים במסגרת כל הנכסים הדיגיטליים שלנו. אבל אני חושבת שאחד מהדברים שלי חשוב זה שבעקבות העלאת המודעות, חבר'ה צעירים עם הפרעת קשב יודעים לייצג את עצמם. הם באים והם אומרים, אני למשל שומעת אותם אומרים למורים שלהם, אני לא יכול לשבת מתחת למזגן, כי מאוד רואה שם ואני לא אצליח להתרכז. אני יודעת להגיד ממורות שאנחנו פוגשות, שהם למשל לא מוכנים לשבת ליד דלתות. הם אומרים, הדלת נפתחת ונסגרת ואנשים יוצאים, וכל פעם משיח את ה... זאת אומרת, הם יודעים היום יותר להגיד מה הם הקשיים שלהם, ומה יעזור להם להתמודד. איך הציבור יכול לעזור או לקחת חלק? וואו, שאלה מצוינת. אני חושבת שככל שהציבור ישתמש במושגים הנכונים שהעמותה מנסה לקדם, כמו למשל הפרעת קשב ולא הפרעת קשב וריכוז, כי ריכוז זה לא ההפרעה, זה תוצר, זה ביטוי כמו דחיינות, כמו התארגנות, ניהול זמן. אני חושבת שלקחת חלק בפעילויות שלנו ולקדם כמה שיותר ידע מדויק, אמין, מקצועי, והשיח בציבור הוא כזה, צריך להיות כזה, שלאנשים עם הפרעת קשב שיבינו מה זה אומר. ואז בעצם הם יכולים להקל על חברים שלהם, על המשפחה שלהם, על אנשים שהם עובדים איתם. זה דבר אחד. דבר שני, לשתף כמה שיותר שיתופים. יש לנו פינה של שיתופים בפייסבוק, ויש לנו פינה שאנחנו קוראים לה ADHD Real Life, שכאילו לשתף, כי כשאנשים משתפים סרטונים, משתפים דברים שהם כותבים ומספרים את הסיפורים האישיים שלהם, זה עוזר גם לאחרים, כי אני לא לבד. והרעיון הוא כמה שיותר שיתופים, העלאת מודעות, חשיבה, איך אני עוזר לעצמי ולאחרים. העמותה אנחנו צריכים מתנדבים כל הזמן, אז פשוט לפנות אלינו.